ציבור, לפני שממשיכים. אני, כמו שאתם יודעים, גדלתי בוולוז'ין. לפני שעברתי לטריסק. וכשהייתי באזור איזמיר, דעתי זינטיר, שם התקשרנו למורי ורבי הרב חיים רבי, ונכנסנו לישיבות. אתם יודעים, ישיבות של בעלי תשובה נפתחות הרבה. כוכב זורח, כוכב נופל, אור זורח, אור פורח, אור הגנוז, אור הגנוב, אתה יודע, ישיבה לגנבים, ישיבה לגזדנים, כן, אור הגזול, דברים כאלה. חבל הזמן, ישיבות של בעלי תשובה, זה משהו. גם עבדכם הנאמן היה בכמה כאלה ישיבות, חילה, אתם יודעים, עוברים גלויות. ואתה יודע, אני בהתחלה באתי לירושלים, פתחו את הישיבה, עכשיו היא נסגרה, לא מודה, נסגרה שבאנו, כן? כשהיא נפטרה היא גם נסגרה, כן? קודם כל האוכל, משרד הבריאות סגר אותה. היה שם חמין עם תפוח אדמה, איזשהו בא מהאדמה, ככה. היית מרגיש את החול בערות של החמין. אני זוכר שבאתי, באתי ביום שישי, ראיתי איך הוא מכין את החמין. אמרתי לו, מה זה הדבר הזה? אמרתי, יש פה גם, אתם גדלים פה עזים וזה, לא לאכיל אותו. גם העזים פה אוכלים פשוט, לא, זה של הישיבה. קיבלתי, אני לא כזה איסטניס, אבל בבית שלנו היה הכל נקי, פתאום אני רואה, רבותיי, כל המטבח, תודה, לטעות וזה. אתה אוכל את החמין ומדמיין של לטעה נפלה בפנים, אתה יודע. אתה רק מחכה לראות את הזנב, אתה יודע, ליד הקישקי. קיצר, רבי ישראל, בעיה קשה, קיצר. אבל אתה בעלי תשובה, אוקיי, תשמע, אין תקציב, אתם זוכים בהקמת הישיבה. אתם זוכים כעת לאכול חמין שפרו בים סוף קיבל אותו מתנה. מנבוזרדן, ונבוזרדן הביא לסנחירים, וסנחירים לראש איבה, וראש איבה לכם. בקיצור, רבותיי, אכלנו שם האוכל. קיצור, היה אחד החברים שלי, הסטניס, היום ברוך שם נשוי, אברך אצל רב חיים רבי, הוא לא היה נוגע באוכל, רבותיי. לא, היה כמעט בתענית. לחם, תה, תה, לחם, לחם, תה, זהו. עד שגם לחם הפסיקו להביא. הם מביאים לנו בלילה של כל המאפיות בירושלים, אתה יודע מה שנשאר, מה פירורים, עשו חביצה, ואז יצא, אז מרן כתב את הסוגיה של חביצה, מאז יצא כאילו. קיצור, השם ישמור ויציל, רבותיי, אבל מה, אבל מה. אחד נשאר בישיבה, אתם יודעים, זה בעלי תשובה. עכשיו, בעלי תשובה, שלומדים הכל בסדר, איך שיוצאים להפסקה, כל אחד אומר, שמע, אחי, אני בבלבולים, אני באנפין חשוכים, דלא מהירים, אסטלטורים, דלא צינורים, כפכפים, דלא מנצנצים. שמע, אחי, אין לי מוכין ללמוד, אחי. הלך לי השפעים של אנש. הלך לי השפעים של אנש. אין שפעים פה, אין שפעים. לא יודע מה אני עושה. וואי. כל הבלבולים. שפע, אחי, אגיד לך את האמת. אם היית רואה אותי לפני שנה, אחי, מלך, מלך. הייתי מציל בים. עם משקפת. מי בכלל מתעסק בהצלת נפשות? הייתי עסוק. שתבח שמולד, היה לי תיירים טורס בעיניים. הייתי טר. ולא, תדורו. לא ולא תדורו, אלא ולא, סי, תדורו, ככה. והייתי מסתכל, והיום קשה לי, קשה לי, אחי, קשה לי, גם ירושלמיות פה, יש לה להסתכל כולם פה עם סכים פה, וזה, מה, זה חילול השם, שמע, שירו קצת את הפעיה, קיצור, קשה לו. פעם שבא אחד כזה, צור מוריי ורבותיי, היה קשה שם, היה פשוט גזר ישיבה, מה זה ישיבה? חלק בעלי תשובה, חלק אלה כוכבים, קיצור, לא סגור, עצור. היה איזה אחד צדיק, היה צועק לנו באמצע השיעור, אסור להיות שבבניקים, אסור להיות שבבניקים, מוכרחים לעבוד את השם, ככה באמצע הסדר, מוכרחים לעבוד את השם, מוכרחים לעבוד את השם. הוא היה לומד איזה סדר מוסר, הוא היה מבסוט בסדר, הוא אומר לסבל, הוא היה נהנה מאיזה וורד, הוא אומר, יואו, צדיק, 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 יואו, צדיק. כאילו היה מפרגן למסילת ישרים, יואו, צדיק, צדיק. היה מפרגן למסילת ישרים, כאילו, הרי אוכל, שיחקת אותה, אחי, בוא נה, הבאת אותה בלוצטו, אחי, אתה יודע, יואו, צדיק. היה מתלהב, היה קצת תענוג, זה היה. עכשיו, והוא אומר, שמע, אני הייתי מציל, וזה, צדיק, אתה לא יודע איפה, ואתה פה חדר ממחולות, אתה תבינו מה עברתי, רבותיי. קיצור, רבי ישי, תשמעו טוב, עברנו שם מה שעברנו. היה לי חבר, דוד. דוד הזה, היה לו עוד חבר, דבק, יוסי. שתיהם החליטו שהם עוזבים. אי אפשר, באמת, לא שח, אני גם עזבתי, אחרי שבוע עזבתי, הרגשתי שבנשאר פה השם ישור ויציל, אי אפשר לחיות שם, אי אפשר לחיות, אין תנאים לחיות, רבותיי. הייתה לנו מיטה, אתה מתחיל את השינה בסדר. שעה ראשונה של השינה, אתה שוקע. שעה שלישית, חמור נוער. סוף השינה אתה על הרצפה. לא יודע, היה שם איזה מזרון שנבלע בתוך החורים. אתה יודע, היה שם מיטה שאומן, הפסיקו לבוא לאומן. אז במסך הברזל, את כל המיטות העבירו לזה, לישיבה.
אתה יודע, אתה מגיע למיטה, אתה נכנס שם בהורית, אתה יודע, היה שם מיטה עם ברזל, המזרון מתחילה שוקע לאט לאט, אסור להסתובב, זה כאילו, שינה למשותקים, כאילו, מי שמשותק יכול לשרוד, תשמע, אתה לא יכול גם לישון גם להסתובב, צדיק, חיים של צער של טירי, אתה לא יודע, איך יהיה לך כזה סבור, אם תסתובב במיטה, תגיד לי, כן, תהיה מגולבל. קיצור, הרגו אותנו רבותיי, מה זה הרגו אותנו, מה שבר אותי, ארוחת צהריים אחת, טוב, באים לאכול ארוחת צהריים, הביאו עוף. עכשיו, אני לא כזה אסטניס, אני אוכל, אני באתי מחולון, זורמים, אוכלים, הייתי טובל בשלוליות, אין לי בעיה. אני אומר לחבר שלי, שמע, העוף לא מושל. אמר לי, זה מושל, מה זה לא מושל? אמרתי, הוא לבן, אשכנזי כושי לידו. אמר לי, זה מושל, תאכל, תאכל. אמרתי, מה תאכל? אמרתי, תאכל אדם. הוא נתן ביס, ירד דם לעוף. הביאו מדע, כאילו, 1, 2, 2, 1, זה בשביל העוף, כאילו, מסכן. נקרא לו אגיד, מסכן. פה עזבתי, לא יכלתי להישאר. מה התברר? שהטבח שמת על זה על הזה, לא הדליק את האש. עכשיו, הייתה הגשה חופשית, כאילו, שלא ישים אף אחד ברצח, כאילו, אתה מזקת, אחי, כאילו, לכן הגשה חופשית, כאילו, אין לצער. שאם מישהו נהרג, הוא עשה, כן, זה גרמר דידה, זה לא... נכון שזה חיצים שלנו, יש לו מישהו חיצו, אבל גם המונו. רבותיי, החלטתי שלוקח, לקחתי את המקל, תרמיל, בשביל קשר לגליל, חזרתי הביתה בלי הגיטרה, חוזר הביתה. רבותיי, יוסי ודוד, החברים שלי, דוד ויוסי, הם גם עזבו את הישיבה. לאן? יוסי היה למדן כזה, בעל תשובה, אבל ראש, מה זה ראש? ראש, למדן. ודוד הזה, היה, אתה יודע, לומד, אבל זה היה חמוד כזה, לא, כאילו, אין לו ראש. יש כאלה שלומדים, יש להם ראש, מה זה ראש? אתה יודע, נכנס, הסברה יורדת, הסברה, ישר מחשבן, ישר מקשה, ישר זה. אלה שהתברכו בכישרון. הוא השני, אתה יודע, לא היה לו כזה ראש. קיצור, רבי סי, הלכו לאיזו ישיבה של בעלי תשובה, ושם בישיבה של בעלי תשובה שתיהם התעלו. שתיהם התעלו, שתיהם נתותחים. אבל יוסי, לא היה לו ראש, והדוד היה לו ראש טוב, חבל הזמן, ראש מבריק, חבל הזמן. טוב, היו שם שנה בישיבה, ואז דוד רצה להגיע לישיבה יותר... יותר ישיבה ישיבתית, יותר ככה על סטייל, על אפנה, פאפאפי, פאפאפה. ויוסי אמר לעזוב, מה רע כאן? הם הלכו לישיבה של בעלי תשובה, מה שיבה טובה? שיבה טובה, מבוססת, עם רבנים, שמלמדים איך ללמוד. בקיצור, תוך שנה, שנה וחצי, שתיהם תותחים, יודעים ללמוד, ומה זה מכינים גמריים, ראשונים ואחרונים, קיצור. כל דבר, אתם יודעים, רבי נחמן בסוף אומר שבעלי תשובה, יש להם סייעתא דשמיא, הם עוברים כל הזמן מאחד אל אחד, לכן בעל תשובה הוא לא מפסיק אף פעם, תראו, בעל תשובה טק, טק, הולך, בא, מגווה, מגווה, פאצ' אחי, טק, הולך סדרה לבום, הולך כאן, כמרות צדיקים, פתאום אתה אוהב את הרשם נמצא, משתדח על הרב שח, את הרב שח הוא מצפה, חנקת עוד יחי עם הכתפיים, לא שם את הדורדורנט, אחי, משתדח עליו ככה, הולך, בא, הוא אוהב את הרשם, אני פה, עוזר לאיזה מישהו, עוזר לאיזה אחד, להעביר את הכביש. בעל תשובה יש להם כל הזמן אנרגיות, למה הוא מרגיש שהוא מפספס, הוא מרגיש מפספס. חרדי יש לו את הזמן, תשוב הדעת שלו. אני, יש לי את היישוב הדעת שלי לאט לאט, ככה מחפש את היישוב הדעת, לאט לאט, הכל בבחינה, הכל בלאט לאט, שוב הדעת, לאט לאט, איך הייתי פעם באיזה כולל של מקובלים. אז התחלתי לדבר, באתי רבותיי, הגמרא אומרת, הגמרא אומרת לדפתא, ואיתם הראש כולל אמר לי, לאט לאט אחי, לא תבלבל את השפע של הסינונות, לאט לאט, לאו שפיר כיערות ודאבי דחת, דיברת מהר, כמו ספיד, וואלה תעשור, לפני שתפגע בחגת של הנאי, בזון דאקבד, נקבה. קיצור, צריך לדבר איתי מילים מפחידות, אמרתי מחילה, מחילה. הגמרא בפסחים, בדף זין עמוד א', עד שהם נפטרו, המשכתי לדבר רגיל, כן? זה סגולה להרדים אנשים, כן? הגמרא שמה אומרת, דבר מאוד מעניין, חשוב שנדע, רבותיי. היא אומרת שמה, מי? הגמרא, איזה גמרא? שדיברנו, שם, איזה דף, זין, איזה עמוד ב', איזה ככה. משגע אותך, רבותיי. זה חבר'ה האלה מרדימים באיכילוב, השם ישמור ויציל. הרג אותך, הרג אותך! קיצור, רבי ישראל, אני ממשיך הלאה. מה שלא יהיה, אש קודש, רבי ישראל. יוסי ודוד, הם חברותא, והם לומדים. סיפר לי חבר שלי, דני, יש לי הכרת הטוב על המחולון, הוא מספר לי שיום אחד הוא נוסע בירושלים, הוא גר בחולון, נוסע בירושלים. אומר לי, אני עובר בסמטאות ירושלים. פתאום אני שומע קול מוכר. שומע קול מוכר. אומר, ואני שומע בשלוש בלילה, הוא הלך לצדיק הרב דניאל פריש, שהיה חי אז בעבר, והוא חזר הביתה בשלוש בלילה מהבית של הרב דניאל פריש. הוא אומר, בשלוש בלילה אני שומע קולות מוכרים לי. מי הקולות? הוא אומר, אני מסתכל בחלון של איזו ישיבה אחת שבעלי תשובה, ואני רואה, חברותא דוד ויוסי, לומדים חברותא בשלוש בלילה. זה חבר'ה שהיו בעבר, השם ישמור ויציל, רבותיי. חבר'ה, דוד בכלל, דוד. אנשים פחדו להגיד את השם שלו. היה כזה קטן, אבל כולם רועדים ממנו. היית רואה אותו? מורה בוקר טוב. מי אתה שתגיד לי בוקר טוב? למחרת לא אומר לו כלום. למה אתה לא אומר בוקר טוב, יסנור?
אתה עובר לידו אומר, בוקר. אתה תבחר אם אתה רוצה, כאילו, אני סתם הודעתי לך מה היום, כאילו, כן. אם תרצה אני ממשיך טוב, אם לא, כאילו, תלוי בך, אתה יודע, תלוי בך. חזר בתשובה. לא להאמין שזה היה פעם אדם מסוכן. שם את הודעת המשקפיים של הרב צדקה, הפעודה של הרב בניהו, גרדל של הרב כדורי, כפכפים של הבן ישחי, חבל על הזמן. חבל על הזמן. רבותיי, משהו מיוחד, משהו מיוחד. ואז הגיע רגע, כן, אני מצזת, והתפקחו, ואז הוא רצה להיכנס לישיבה ליטאית. ישיבה ליטאית, ישיבה עם שם טוב, מפוצץ וכולי. הם הגיעו לרב חיים רבי, ולעוד רב שהיו מתייעצים איתו בחולון. אמר להם, חבר'ה, אתם שניכם מצוינים. דעתי, שערו בישיבה שלכם. מלך, הייתה ישיבה חלשה, ישיבה תותחית, יש שם הרבה בעלי תשובה, שיודעים ללמוד, יש לכם כיתה מיוחדת, טובה, לומדים טוב, מצוין, מה הבעיה? כן, לא, למה לא, וכולי. טוב, זה סיפור שלפני שבועיים, נודעתי לסופו, כן? לפני שבועיים. בקיצור, דוד לא שמע, הלך, הלך לישיבה, ישיבה מצוינת, טובה, כן, ברור. אבל הרב ראה אמר לו, אתה תאבד את התמימות שלך. אתה תאבד, אתה תשאר, אתה עכשיו למדן, והכל בסדר, אומר, אתה תלך שמה, זה מצוין, למי שכרה גדל. אתה תאבד, חבל, אל תאבד. לא הרב, אני רוצה, ואני בלילה ככה, כל הזמן חושב, איך אני אהיה בישיבה טובה, עם איזה שם טוב וכולי, ורוצה לגדול ולפרוח ולצמוח וללכת וכולי. טוב, אמר לשמוע, אני לא יכול להגיד לך לא. אל תגיד כן ואל תגיד לא, תעשה משהו אחר. ודוד הלך, יוסי לא הלך. תראי, יוסי נשאר בישיבה עוד חצי שנה וחיתנו אותו. חיתנו אותו עם מי? עם הבת של המשגיח. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. חיתנו אותו עם הבת של המשגיח. שלום עליכם הרב שיפר היקר, חבר את הסטארטר. קדימה. קיצר רבי ישי, יוסי נשאר, התחתן עם הבת של המשגיח. רבותיי, המשגיח זה משגיח שבא לתשובה. הוא המשגיח, ברור, משפחה מכובדת בירושלים, אחת המשפחות המפורסמות, מאוד מוכרת בירושלים, קשורה למשפחת נקי המפוארת והמפורסמת. יצאו בת, כיסוי ראש, עם זקן, בלי שטיקים, בלי טריקים, צדיקה, חבל על הזמן, תוקעת בשופר עם ציצית, חבל על הזמן. צדיקה, מה זה צדיקה? הבן אדם עד היום רבותיי, יושב ולומד כאילו בישיבה. היא לא מרשה לו להרים כוס בבית רבותיי. בן אדם כמו שייח סורי, בא, ככה, יושב, אוכל, כלום, רבותיי, חוץ מלהתקלח, לא עושה כלום בבית. התקלח, זהו, יש רק לומד, תאכל, תשתה, הכל עליי. צדקת, שם כבר שישה ילדים. והשני, דוביד, היה עוד איזה שנה, שנתיים בישיבה, אמרו לו, שמע, תתחתן עכשיו, זה אתה עדיין לא בנוי, אין לך עדיין את השקופת, ותראה, אם יש לך יצר רע, אז אתה יכול להתחתן, כאילו, המסכנים מתחתנים, אתה יודע, אלה שיש להם הרבה יצר רע, ואתה אחרי לך יצר רע, אתה הולך ברחוב, שומר על העיניים, אתה סתם ככה עושה, סתם, זה רק שירים בצוואר, זה לא קשור, כן, סתם, אתה יש לך סתם גלגול של וישר, יש לך בעיה, נתקע לך איזה משהו שם, במנגנון של התרמוסטט. רבותיי, קיצור, עלה שיעור א', שיעור ב', שיעור ג', קיביוץ, שיעור חיריק, פתח, נפתח לו הראש מהאירועי עבירה. הוא נכנס למשבר ונכנס לבעיה הקשה, השם ישמור, של שמירת העיניים ושמירת הקדושה והתורה. טוב, המשיך הלאה וזכה לשידוך. הציעו לו בשידוכים כל מיני כאלה, והוא רצה אחת שתהיה קצת מודרנית, למה? כי הוא ברוב שהוא נפל בקטע של העיניים, אז הוא חיפש אחת שכביכול היא תהיה כנגד יצר אורן. רבותיי, הוא התחתן עם אחת כזאת כנגד יצר אורן, עם פאה ארוכה ואיפור דוכיפת. השם ישמור ויציל רבותיי, הוא התגרש לפני שבועיים, נודע לי שהוא התגרש היהודי, התגרש לפני כבר שנה, נודע לי לפני שבועיים שהוא התגרש. ולמה הוא התגרש רבותיי? אינסטגרם, אינסטגרם, אשתו נפלה באינסטגרם, רבותיי אצלנו. רבותיי, שימו לב טוב, לכאורה, לכאורה, ההוא קצת סבל, מה סבל? אין שם, אין מי יודע מה שם, אין דברים, אין שם, אין דברים כאלה, יש שם, סבל. אבל דווקא הסבל הזה, דווקא משם יצא לישוע, הוא חי ונושם את דשא המצרים. הוא היה מבוקש בעולם התירי, כולם רצו אותו. הוא היה מבוקש בעולם התורה, כולם רוצים את החפצריים. מי לא רצה את החפצריים? ושהחפצריים רצה לעשות שלום בית בין אמא לאבא. ידוע שאמא של החפצריים היא הייתה מאוד צדיקה גדולה, והתחתנה עם איזה יהודי אחד אחרי שאבא של החפצריים נפטר. והייתה לו בת ליהודי הזה בן 26, והחפצריים היה בן 20. והוא רצה לקחת את החפצריים לחתן. מי לא רוצה את החפצריים לחתן? ואמא אמרה, אני מסתערת, אמרה לבעלה, אני מסתערת, אתה צודק. אבל שמע, זה לא מתאים, למה? הבן שלי, אנחנו לא מספיק, אנחנו עניים, ועכשיו בעוד יותר, אני נופל בעני, אז זהו, לא צריך, אני רוצה אחד שיפרנס, ויביא כסף וכולי.
חפצריים שמע שיש בעיה שלום בית בין אמא שלו לאבא שלה הורג, ואומר, אמא, על מה את מדברת? כל הזמן אנחנו מדברים על השלום ועל השלום. מה השאלה? ודאי שאני מוכן, נתחתן איתה. אני אומר לו, אבל חפצריים, בני יקר ישראל, מאיר, מה אין פרנסה? יש פה הרבה עשירים שרוצים אותך, יביאו לך פרנסה ודירה וסידור כסף 5 שנים, מה הבעיה? אומר להם, אני לא צריך שום דבר, גדול השלום. שם יתברך חותם את שלום השלום, שם יברך את רוב השלום, גדול השלום, אני מעדיף. התחתן עם הבת הזאת, התחתן רבותיי 26 ו-20, 6 שנים מעליו. והרב מצרים אמר, תודה רבה להשם יתברך שלקחתי את הבחורה הזאת אל האמן. כי הייתה יתומה, הייתה יתומה מאמא. פעם שהגיעו לך מצרים, אמרו לו, כבוד הרב, יש איזה שידוך, הגיע איזה אחד, אמרו לו, כבוד הרב, יש איזה שידוך שהציעו לי. כבוד הרב, יש איזה בעיה אחת, היא יתומה. אמר, אוי, יתומה, איזה עוד מעלה יש לה? אמר, שברון לב, יש יותר טוב מזה. שברון, אומר, יתומה, איזה עוד מעלה יש לה? שברון לב, אין יותר גדול משברון לב. לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזע, והשם טוב הקדוש אומר, שאין דבר יותר שלם אשר לב חצוי, עד כדי כך. מה הבעיה? תיקח! והרב בן החפצריים אמר, ברוך השם, הייתה לי אישה צדיקה, צדקת גדולה, מסתפקת במועט, היא לא ראתה הרבה. אז לכן, גם אחרי 5 שנים לא היה לי שום כס, לא 5 שנים ולא שנה ולא כלום. התחלתי את החיים אני, והמשכתי אני, ולמדתי תורה, כי לא התרגלה לאושר. אמר, וכל החברים שלי העילויים בישיבה, קיבלו אישה מתאימה, קיבלו אישה מתאימה, ועד הכל היה בסדר, כי הוא מביא שם 5 שנים, הביא ברוך השם שפע ודירה ומלונה ודוגלי, והביא אוכל, והביא זה, ואוכלים ומכוניות, והכל בסדר, וקורקינט, הכל בשפע. אבל מה קורה? עובר 5 שנים רבי ישראל, והאישה רגילה כבר לחיות הלוקסוס, היא כבר רגילה ל-high society, רגילה כבר לחיות הסטייל, היא כבר רגילה לסטייל, ואז אחרי 5 שנים מכילה מכבודו, צריך לתת לעבוד, כן, נסעת האישה, התחלת בכתובה, מזונייך, כסותייך, סופוקייך, נעלייך, כפכפייך, כל הבלגן הזה התחייבת, לא? ואנחנו בצריים, התחתנתי מיתומה, כולם חשבו שהפסדתי, אבל דווקא זה היה הרווח, דווקא זה היה הרווח, מוריי ורבותיי, זה בניומי, בניומי קיבל מכות.